אני אביחי לוי, סובב ל-PTSD. כן. אוקיי? לחמתי בכמה מלחמות, כמה מבצעים, ואני שומע את הגברת המכובדת הזאת, שאומרת דברים שהם לא נכונים, ואני אסביר לך. אתם מדברים פה על הנכים חדשים, שאתם בינתיים הנכים שיושבים פה, ועוד עשרות מופקרים, מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליי, עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת בוטה, הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל. ונתן לך דוגמה, אני הפכתי להיות אלכאוליסט. אני הפכתי להיות עני, עני, בחובות של למעלה מ-800,000 שקל. אני מעוקד מכל הכיוונים. אני את האישה הזאת כמעט הרגתי כמה פעם בידיים שלי מתוך שינה. אני משתין בלילה, אני מפחד. אני לא ישן בחדר. אם אני לא שותה בקבוק הרק ביום, אני לא עולה לישון. לא עולה לישון, אין סיכוי. את דברת איתי, סליחה שאני מוצא את זה עליך, אבל את דברת איתי, אני שנה וחצי מחכה לרכש שירות, שנה וחצי להלוואה, לסגור את החובות, למה אני צריך לעשות פשיטת רגל? פשיטת רגל אני אמור לעשות, מתחנן שנה וחצי, הנה ידע, שנה וחצי, מחכה להלוואה 60,000 שקל לעשות פשיטת רגל, למה לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם, תוציא אותי ואותו ואותו, מכל הזבל שנכנסנו לה בתקופה הזאת, שאני נלחם כל יום, אני מרביץ לה מתוך שינה, אני משתין בלילות, תבינו, את מדברת איתי על אנשים חדשים? אני RPG עובר לי בראש עכשיו, עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך הדיני נלחם, אני בתוך הדיני מריח את הריח של הגופות! אני אוסף את הפצורים בידיים שלי, איפה אתם? טוב. מי זאת? רגע, רגע! מי זאת הקצינת נפגעים שלי, איפה? מי זאת? לא מכיר אותו בכלל! שנה וחצי, אני מחכה! מתחנן, העובדת שיקום שלי כל יום, כל יום הולכת לחופש, איפה היא? אני רוצה עזרה! אני זועק ומתחנן אליכם. תוציא אותי מאחר השכנס. אתם, אני הלכתי להרג בשביל כל אחד ואני פה. 800,000 שקל חובות. אני מעוקל עד לפה. אתם מכירים את המקרה של, איך קוראים לך? אביחי. של אביחי? לא, הוא מייצג לא. את כולם. הבנתי, בסדר, אז... אני הפכתי להיות אלכאוליסט. זה מה שקורה שבא... אני לא יכול לקום בבוקר! אני מתחנן לוועדה! הוועדה שאני אומר, אני לא יכול לעבוד! אביחי... נותנים לי חצי משרה לך תעבוד, זרקו אותי! מכל מקום זרקו אותי! זרקו אותי למה כי הרבצתי לאן ללקוחות! אביחי, אני... אביחי, אני יכול לבקש ממך משהו. הפרטים שלך נמצאים אצל מישהו פה? כן. וזה לא רק אני! זה הוא והוא! וזה עוד!